ערב טוב, שבת שלום, מוצאי שבת, שבוע טוב. שבוע טוב. 4 לפברואר 2012. אלון, אנחנו עובדים? אנחנו מוקלטים? כן, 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 סע. אוקיי, סע. לוקאס, מה? אתה רוצה משהו? אנחנו ממשיכים בלוקאס, פרק י"א. איזה מספר? תכף. י"א זה 11. י"א, 11. אנחנו ממשיכים, שבוע שעבר, או בשבועות האחרונים למדנו על שתי הממלכות, מלכות החושך, השטן, מלכות האלוהים, ההבדלים ביניהם, ההיררכיה שקיימת, בעל זבול, בעל זבוב, כן? ושבוע שעבר דיברנו על הדור שמבקש אות, ואות לא יינתן לו בלתי עם אות יונה הנביא, זוכרים? ודיברנו על הסימבוליקה של יונה הנביא, למה יונה, כתמונה של ישראל וכו' וכו', כן? דיברנו על, בואו נקרא את זה, בפסוק 34, לוקאס 34, י"א 34, מנורת הגוף היא העין, כאשר אינך טובה, גם כל גופך מואר, אך בהיותה רעה גם גופך חשוך וכו' וכו'. ודיברנו על התפיסה היהודית שמדברת על עין רעה מול עין טובה, שמי זוכר מה זה? בהקשר? קמצנות ורוחב לב, נכון, כן. אני לא אומר שזה רק הדבר היחיד, כן, שעליו מדברים הכתובים כשמדברים על עין רעה מול עין טובה, זה לא הדבר היחיד, אבל בקונטקסט, בהקשר, גם בבשורות האחרות המקבילות, רואים שמדובר מיד אחרי זה שלא אי אפשר לעבוד את אלוהים ואת הממון, כן? אז יש איפשהו עניין של קמצנות מול רוחב לב. אז בואו נמשיך את הסיפור, ובתקווה שנסיים היום את פרק י"א. נראה. לא ממהרים, נכון? אפשר לחלק את השארית של פרק י"א למשך עוד שנה, לא? כל אות... פסוק 37. יהודה, אתה רוצה לקרוא אליי? פסוק 37. ואגב, לפני שיהודה מתחיל לקרוא, אני רוצה להגיד שפרק י"א של בשורת לוקאס מסתיים מ-37 ועד סוף הפרק בדברי תוכחה או בדברים קשים שישוע מטיח בהנהגה דאז, בהנהגה שהייתה קיימת אז בימי בית שני, שלהי בית שני. ואני מאמין שאותם הדברים שהבדילו בין ישוע לבין ההנהגה דאז הם אותם הדברים בדיוק שמבדילים בין המאמינים של היום לבין היהודים או היהדות הרבנית של היום, כן? אני מאמין שעל סמך הדברים שנלמד היום, ישוע למעשה הוצא ממסגרת היהדות. ואני אומר דברים קשים פה, כן? אבל זה לא סוד שישוע, משיח ישראל, זה שאנחנו מקבלים כמשיח, הוא לא כלול במסגרת היהודית של היום. He's not included in Judaism of today, כן? יהדות של היום בזה לו, כן? דיספייזים, כן? ועל מה? על מה ולמה? רק בגלל שהוא אמר שהוא בן אלוהים? המון יש לזה, כן? אבל המון משקל, כן? לזה שהוא אמר שהוא בן אלוהים, שווה אלוהים וכו' וכו', שהוא המשיח וכו'. אבל הדברים שבאמת הרגיזו אותם, זה הדברים שמתוארים בפרק שאנחנו נקרא היום, או בקטע שנקרא היום, הסיום של פרק י"א בבשורת לוקאס, והמקבילות במתי כ"ג וכו', ט"ו, מרקוס ז', כל אלה המקבילות של מה שנקרא היום. אוקיי, בואו נקרא. יהודה, פסוק 37. מעניין שההורים שלי נפגשים עכשיו עם רבנים בסוף שבוע הזה כדי... נדבר על זה. כן. בוא, 37 ואני אגיד לך עד לאן. בשעה שדיבר, ביקש ממנו פרוש אחד כי יסעד איתו, ואומנם הוא נכנס והסב אל השולחן. טוב, בואו נעשה הפסקה קטנה פה. בכלל נקרא כמה פסוקים ונדבר עליהם. בסדר, ככה נעשה את זה היום. במקום לקרוא את הכל ואז... פרוש, אנחנו כבר למדנו מי היו הפרושים, למדנו על הכתות, לא כתות.
כיתות, זרמים בימי בית שני, כן? רוב הזרמים עלו על בימת ההיסטוריה, הזרמים היהודיים אני מדבר, כן? זה האיסיים, ההרודוסיים, הפרושים, הצדוקים, הקנאים, כן? כל אלה עלו על בימת ההיסטוריה בערך במאה השנייה לפני הספירה. בזמן יהודה המכבים, החשמונאים, אתה מדריך, אתה יודע את ההיסטוריה, כן? יוספוס פלביוס בן מתתיהו מדבר על רוב הכיתות האלה שהם עלו על בימת ההיסטוריה 100-200 שנה לפני ישוע, אוקיי? כלומר, כשישוע נולד למרים, בשנת 4, 5, 6, לפני מה שאנחנו קוראים לספירה של היום, יש בתי כנסת קיימים בכל פינה, כן? יש פרושים, יש צדוקים, יש... ולא נדבר על כל אחד ואחת מהכיתות האלה עכשיו, כי דיברנו עליהם כבר באריכות. בואו נזכיר רק מי היו פרושים. הפרושים כללו אולי בין 5,000 ל-7,000 יהודים אדוקים. פרושים מהמילה לפרוש מהציבור, separate yourself, כן? והם כמובן דגלו בשמירת תורה על חודה, על יודע, כן? לא כמו הקנאים, לא כמו האיסיים, הם היו יותר ליברליים בפרשנות שלהם. ישוע למעשה בפרשנות שלו היה יותר פרושי מאשר צדוקי, איסי וכל הדברים האלה, כן? ישוע בפרשנות שלו לתורה היה יותר, דמה יותר לפרשנות הליברלית יותר, הפתוחה יותר, הפרושית. הפרושים היו מקובלים מאוד על ידי העם. הם האמינו בתחיית המתים, האמינו בהישארות הנפש, האמינו בחיים של אחר המוות, במלאכים, לעומת הצדוקים שלא האמינו בזה. אנחנו קוראים לזה בברית החדשה, כן? ומתוך הפרושים קמה היהדות שהיום אנחנו מכירים אותה, יהדות הרבנית, כן? החשיבות של הרבנים עלתה בזמן הפרושים למעשה, אוקיי? והרבה, במיוחד בכנסייה, מסתכלים על הפרושים, או למשל, stop being a Pharisee. Don't act like a Pharisee. אל תתנהג כפרושי. שמעתם את זה? זה הרבה מאמינים יגידו, תפסיק. מה הם מתכוונים? הם מתכוונים, אל תתנהג כצבוע, אבל זה לא יפה להגיד, זה לא נכון להגיד את זה. כיוון שהיו הרבה פרושים שהאמינו בישוע. היו הרבה צדוקים, היו הרבה כהנים שקיבלו את ישוע. איך אנחנו יודעים? קוראים את הברית החדשה, רואים. בספר מעשי השליחים רואים שהרבה כהנים הלכו אחרי ישוע. כהנים שלא האמינו בכלל בתחיית המתים. צדוקים? כן? צדוקים? בספר מעשי השליחים? כן, תקרא. אז... צדוקים זה הילדים של צדוק בעיקרון, לא? הם נקראים ככה, אבל לא בטוח שממש היו... שזה ממש... כן, הרבה התערבב בדם, אבל זה נכון, זה על בית צדוק. אוקיי, במקום. אז הנה יש לנו פרושים, ולמה אני מדגיש את כל הדברים האלה? למה אני מקדים ולמד אתכם את הדברים האלה? כיוון שבכנסייה הנורמטיבית נהוג להסתכל מאוד למטה, look down, על הפרושים, על הצדוקים, כן, על הכיתות היהודיות, כן? כאילו שחסר כיתות נוצריות היום. רק בנצרות הפרוטסטנטית יש לנו 30,000 כיתות, זרמים, בגלל ויכוחים שטותיים מטופשים, אוקיי? אז שהם לא יטיפו לנו מוסר ליהדות, כן? אבל להגיד למישהו אל תתנהג כפרושי זה בכלל לא כתובי, כיוון שהיו הרבה צדוקים שהיו צבועים, היפוקריטס, כן? יש הרבה מאמינים שהם צבועים, אבל אין היום פרושים. שאול השליח היה פרוש. שאול השליח היה פרוש בן פרוש, למד ברגלי רבן גמליאל, כן? למה אני נתקע פה? בגלל שישוע, זה לא הפעם הראשונה שמסופר לנו בברית החדשה שישוע נכנס לסעוד לאכול בבית של פרוש. אל תסתכלו על זה בצורה קלה, don't look lightly on it, כן? זה עובדה מאוד חשובה, אני רוצה ללמד אתכם לקרוא בין השורות, כן? לא לעבור, הנה עובדה היסטורית, הוא נכנס לבית של פרוש, יופי, יאללה, הלאה. לא, זה חשוב ביותר. ישוע לא אומר לפרוש, מי בכלל יושב איתך? מי חפויה? אתה עם השטויות שלך, אתם כולכם צבועים, כמו שהכנסייה לפעמים נוטה להגיד, כן? צבעונים הוא אמר עליהם. כן, אבל לא על כולם, זה הדגש. הנה פה הוא נכנס לבית של פרוש.
יש במקבילות, הסינופטיות, כן? שישוע נכנס לבית של שמעון הפרוש, זוכרים? המצורע, ושם הוא משוח בשמן. אוקיי? He's anointed with oil. בבית של הפרוש, כן? יש עוד כמה מקרים שישוע נכנס, לישוע לא היה משהו נגד הפרושים. הנקודה ברורה? אפשר להשוות את זה להיום ללכת לבית של... יפה מאוד, יהודה. יפה מאוד. יופי, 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 כן. ולמי שלא שמע לצורך ההקלטה, יהודה שאל, אפשר להשוות את זה להיום, ליהודים משיחיים, שהולכים לבתי כנסת, אני בעד, וללכת לבקר בתים של דתיים. למה לא? אבל, כמו שישוע לא היה מקובל, כשהוא פתח את הפה, לא לפתח את הפה. לא, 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 לא לצפות ליותר מדי גנים של ורדים, כן? אוקיי? כיוון שברגע שתפתחו את הפה ותגידו להם, כן? תעירו על דברים שלא בסדר שם, וכן, תעירו להם על המשיח, אופס, זה חביבי יעלה פה, יעלה את הטמפרטורה באותו, כן? את האנרגיות, בדיוק, אז אתה יודע על מה נדבר. אבל כן, בהחלט אתה צודק יהודה, אני מעודד אתכם ללכת, לא להיות סנובים ולא להיות... ישוע לא היה סנוב. ישוע הלך וישב עם פרושים, הוא ישב לרוב, יש לציין, עם חוטאים, עם זונות, אוקיי? עם מוכסים, טקס קולקטורס, כן? אבל הוא לא אמר לי, אם מישהו הזמין אותו, אם הרבי מלובביץ' היה מזמין את ישוע, הוא לא אמר לו, פיכסה, לא. ישוע היה בא לשבת איתו. אוקיי? ואז כמובן העניינים היו מתפתחים. מלובביץ' היה משאיר פתק. אגב, הרבי מלובביץ' יש עוד הרבה סיפורים. אסור להסתכל, כן, נחמן מברסלב כנראה היה מאמין, אבל יש עדויות. אבל רבי מלובביץ' כנראה ידע מי המשיח. יש עדות של אחד מאמין שהיה חרדי, שהכיר אותו אישית, והוא שאל אותו רבי, הוא לא ידע שרבי מלובביץ' יודע שהוא מאמין. הוא שאל אותו, רבי, מי המשיח? כי זה היה ממש לפני המוות שלו, והיה דיבייט לגבי מי המשיח, כי אתה המשיח, כן? אתה הרבי. והוא אמר לו, אתה יודע מי המשיח. וואו. כן. וואו. כן, זה לא הזמן עדיין, לעם ישראל. עכשיו מתחילים העניינים לזוז, אבל עד עכשיו לא היה זמן. כי זה עיתות הגויים, זה הזמנים של הגויים להיכנס פנימה, לעץ הזית. זה לא, עדיין לא עם ישראל בהמוניו. אוקיי, סטינו, בואו נמשיך. פסוק 37. אנחנו עכשיו למעשה 38. ראה זאת הפרוש ותמה על שלא תבע לפני הסעודה. או לא נטל ידיים, אוקיי? כן. רבותיי, אוקיי, בואו נמשיך. 28, 38. אמר אליו האדון, הנה אתם הפרושים, מתארים את הכוס ואת הקערה מבחוץ, אלא שתוככם מלא גזל ורשע. כסילים, היוצר את החוץ, האם לא יצר גם את הפנים? ואתם תנו לצדקה את מה שבפנים, ואז הכל טהור לכם. תמשיך. אוי לכם הפרושים, כי נותנים אתם מעשר מנתה ופגם מכל ירק, ומזניחים את המשפט ואת אהבת אלוהים. את אלה היה צריך לעשות, ואף את האחרים לא להזניח. שימו לב, תרשה להפריע קצת פה, לקטוע אותך. את אלה היה צריך לעשות, ואת האחרים לא להזניח. ישוע לא כפי שהרבה מלמדים, כן? ישוע לא אמר לא לקיים את כל מצוות התורה, כן? אנחנו יודעים שאף אחד מאיתנו לא מסוגל לקיים את כל מצוות התורה, כן? אבל ישוע מעולם לא אמר את זה. ישוע בפירוש אמר, תעשו את זה וגם את זה, כן? אני לא אומר לכם רק להדגיש את הגדולות. את הכל צריך לעשות, כן? אבל הבעיה פה הייתה אחרת. לא שהם לא עשו, הם חשבו שהם עושים את הכל. כשלמעשה הם הקצינו את הדברים המוחצנים, אלה שנראים לעיניים, אוקיי? ושכחו את הדברים שבתוך הלב, שיוצאים מתוך הלב, שזה אהבה, שזה משפט,
מצפון נקי לפני המידה. נדבר על זה יותר בפרוטרוט תכף, אוקיי? אז בוא תמשיך. פסוק 43. אוי לכם הפרושים, כי אוהבים אתם את מושב הכבוד בבתי הכנסת, וברכות שלום בשווקים. אוי לכם כי דומים אתם לקברים שאינם ניכרים, ובני אדם מתהלכים עליהם מבלי לדעת זאת. תמשיך עוד פסוק אחד ונפסיק שם. אחד מבעלי התורה הגיב ואמר, רבי, בדבריך אלה, אתה פוגע גם בנו. אוקיי, אנחנו רואים שלוקאס פה, שלא כמתי ולא כמרקוס, כן, שני האחרים, הסינופטים, כן, המקבילים, לוקאס מחלק את דברי התוכחה, ואמרנו שכל תלמיד, כל כותב בשורה, ערך את הבשורה על פי ראות עיניו, ולכן ההבדלים, כן? כשאתם בודקים עם עיניים בלתי משוחדות, אוקיי? without preconceived ideas, אוקיי? כשמסתכלים על הכתובים, אל תחפשו רצף כרונולוגי או היגיון. דיברנו על זה הרבה פעמים. וזה דבר שמאפיין את המחשבה העברית. כן? במחשבה העברית אין הרבה כותב. דבר אלוהים לא אכפת לו באמת על... לא שלא אכפת לו, זה קצת מקצין את זה, כן? אבל החלק של הכרונולוגיה, הוא לא כותב ספר היסטוריה. הוא לא כותב ספר מתמטיקה. כן? הוא לא בודק באמת אם הכותב הבשורה השני סותר אותו או לא סותר אותו. הוא כותב והוא עורך, היא אדיץ, כן? הוא עורך, לוקאס עורך את הדברים בבשורה שלו, על פי ראות עיניו, איך שהוא רואה. כמובן מודרך על ידי רוח הקודש, כן? אותו דבר גם מתי, גם מרקוס. אבל מעניין שלוקאס מבדיל בין דברי התוכחה שישוע אומר לפרושים, ואחרי זה לבעלי התורה. בעלי התורה היו ברובם פרושים. הסופרים, כן? היו גם חלק מבעלי התורה. אוקיי? מה זה בעל תורה אגב? או באנגלית זה לפעמים lawyer. מה זה? אדם שהוסמך לפרש את התורה וללמד אותה. זה בעל תורה. בעל, יש לו את הסמכות, הוא מחזיק במשהו, כן? אוקיי? אז זה לא סופרים, זה לא... זה יכול להיות גם סופרים. אי אפשר לעשות מין, אתה יודע, משוואה יוונית כזאת של 1 ועוד 1 זה 2, כן? היו סופרים שהיו בעלי תורה, היו סופרים שלא היו, כן? היו פרושים שהיו כאלה והיו פרושים שהיו כאלה. זה הכל, כמו במחשבה העברית, הכל קצת בלגן, אוקיי? זאת אומרת, לא בלגן בלשון השלילית של זה, אוקיי? אוקיי. אבל עכשיו אני רוצה להתחיל לדבר על מה שמפריד בין ישוע, בין התלמידים שלו, לבין דתיים בכלל. או יותר נכון לשים את זה, תנו לי לנסח את זה בצורה אחרת, מה מבדיל בין דת לאמונה. יש הבדל ענק, יש הבדלים מהותיים בין להיות דתי לבין להיות מאמין. אוקיי? וישוע מדבר על זה, וישוע ככה מנג'ס וחופר להם. כל הזמן שהוא נתקל במנהיגים, שבבשורת יוחנן אגב נקראים היהודים, כן? כל הזמן הוא מתכסח איתם על אותם ההבדלים המהותיים בין אמונה לבין דת. ישוע לא בא להקים דת חדשה, דיברנו על זה, כן? ישוע גם לא בא לחדד או לשפר את הדת היהודית של אז. זה לא נכון. ישוע הוא האדם השני שבא להחזיר אותנו להיכן שהאדם הראשון פספס אותה. האדם הראשון שאכל מאותו עץ, כן? הוא ואשתו. מאז התחיל הבלגן. הבלגן לא התחיל מהדת הזאת או הדת ההיא. This religion or this religion. לא. העניין הוא לא דת בכלל. התנ"ך לא מדבר על דת. ובפעם היחידה שמדבר על דת, על מעשים דתיים, זה ללכת לבקר אלמנות, ללכת לבקר חולים. זה בכלל לא מדבר על ריטואל, לא מדבר שם על, כן? פולחנים. כדת. אני רוצה לדבר על כמה קטגוריות שמבדילות בין
מאמין, בין אמונה לבין דת, בין מאמין לאדם דתי, אוקיי? האדם הדתי, ואגב, אני רוצה שאנחנו היום נסתכל לתוך הלבבות שלנו, אוקיי? לא נסתכל על הדתיים ונגיד, וואו, זה ממש מתאים לדתיים של היום. וואו, תראה, אלון, תראה את ההוא עם כל התחפושת, כן? ואיזה יופי, וואו, תראה אבא של יהודה יודע להגיד את התהילים בעל פה, whatever, כן? לא. בואו נסתכל על עצמנו. בואו ניקח את הדברים האלה שישוע אמר לעם ישראל לפני 2000 שנה, וניישם אותם לחיים שלנו. בואו ניקח את זה כאילו ישוע עכשיו מדבר אלינו, אוקיי? כי יש בינינו הרבה פרושים, צדוקים, איסיים, קנאים. ובכל אחד מאיתנו יש... בכל אחד מאיתנו, הפרוש, את בדיוק, הקנאי. בכל אחד מאיתנו יש אפילו יותר מאחד. לכולנו יש פרוש, לכולנו יש הגישה, in the attitude, בגישה, כן? כולנו יכולים להיות פתאום קנאים, כולנו יכולים להיות איסיים, כאלה אני לא רוצה לחיות איתך, אתה... כן? אנחנו צריכים להסתכל על הדברים האלה ולא לשפוט את החוץ, אלוהים לשפוט את החוץ. בואו נראה מה איתנו. הנה ההבדלים שבין מאמין לאיש דתי. האיש הדתי תמיד תהיה לו נטייה, פשוט תסתכלו עכשיו ממש בתוך הלב שלכם, מה שאני אומר. תמיד תהיה לו נטייה, טנדנסי, להדגיש את הדברים החיצוניים, כלומר להיראות כלפי חוץ טוב. להעריך אם יש לו ציציות, אז לוודא שהם רואים אותם יפה, כן? אם יש זקן, לוודא שהוא מאוד מאוד מסופר יפה או whatever, כן? או שהוא פרוע, כן? וכו' וכו'. הדתי ינסה להרשים את בני האדם שסביבו. המאמין ינסה להרשים את אלוהים. ואז אלוהים יגיד לו, To impress. למה אתה מנסה להרשים אותי? אוקיי? הדגשת הדברים החיצוניים. למשל, אוקיי, אז בואו. למשל, אחד הדברים שישוע מדבר עליהם פה, כן? וגם במקומות אחרים, זה נטילת ידיים. למה? אגב, נטילת ידיים, אלון, נטילת ידיים היא מצוות אנשים מלומדה, היא מצווה דרבנן, מה שביהדות ידוע. מצווה שבאה מרבנים, כן? מצווה שבאה מחכמים, נטילת ידיים. אין נטילת ידיים בכתובים בתורה. יש את הטבילה שעשו, לא הטבילה אפילו, את הרחיצת ידיים ורגליים של הכהנים. באו הפרושים ואמרו, הפרושים עם הפרשנות הליברלית יותר, כן? אמרו, כל עם ישראל כהנים. היה צדק מה שהם אמרו, כי היה מתח ביניהם לבין הצדוקים, שאמרו, אנחנו היחידים שלנו לפרש את התורה, אנחנו בני צדוק, אנחנו הכהנים, כן? לנו הסמכות. באו הפרושים ואמרו, אגב, תוך כדי לנו הסמכות, הם שיתפו פעולה עם הממשל הרומי. דיברנו על זה פעם, כן? הם היו שנואי העם. העם לא אהב את הצדוקים, כן? בלשון המעטה. באים הפרושים ואומרים, לא. לא רק אתם כהנים בבית המקדש, כן? כולנו כהנים. בצדק. גוי קדוש, ממלכת כהנים, כן? כפי שנקראנו כעם להיות. באים האיסיים יהודה במדבר יהודה, או איפה שהם היו שם, לא היו רק במדבר יהודה, כן? והם אומרים, לא רק שאנחנו כולנו כהנים, לא צריכים בית המקדש. הפרושים לא אמרו שלא צריך בית המקדש. הפרושים אמרו ועודדו את העם ללכת לבית המקדש. באים האיסיים ואומרים, בית המקדש הוא פה. האם זה מוכר לכם? כן. כי הברית החדשה מבטאת את הלך הרוח בימי בית שני, בשלהי בית שני. תקראו את מגילות ים המלח. האיסיים אומרים, בית המקדש זה פה. בית המקדש זה הגוף. לכן אנחנו לא נלך לנאמבר 2 ביום שבת. לא נלך לשירותים. כן? כן, לעשות קקי, בסדר? ועוד איך. לא, את מתאפקת. את מתאפקת. כי את לא יכולה לטמא את המקדש, שזה אנחנו,
זה שזה כל האזור שלנו, אוקיי? ביום השבת. ולמה? אקסטרים. ברור, ברור, אני מדבר על זה, אבל לכל אחד מאיתנו יש את האקסטרים הזה. מבינה? קרוליין. כן. אז מה הפרושים אומרים? כולנו כהנים, אתם איתי? כולנו כהנים. מה הכהנים היו צריכים לעשות בבית המקדש? לשטוף ידיים ורגליים. מפה נטילת ידיים. ברור? הנה, מפה יש לנו, לא, אתם הולכים לכל מקום, לכו לכותל המערבי. לכותל. כן? תיכנסו לשירותים. אתם תראו את בכל שירותים, בכל שירותים. מוסד שיש בו דתיים, בדיוק, יש נכון. סליחה, למה? בכל בית כנסת, ברגליים, בהתחלה. אם זה בא מהמנהג שלו. מה קרה לרגליים באמת? מה קרה לרגליים? הרגליים נפספסו, אבל הרגליים קיבלו את הגושפנקה שלהם אצלם באסלאם. המוסלמים, ידיים ורגליים, כן. חקיינים טובים. מזה אגב זה בא. אבל תקשיבו רבותיי, בואו לא נתעכב בדברים, אני רוצה להמשיך ולהגיע לפואנטה, אוקיי? כן. נטילת ידיים, אין בה רע. There is nothing bad. אני בעד, לא הנטילת הידיים הפולחנית. שלוש פעמים. אנחנו כבר קוראים את זה. אנחנו נקרא את זה עכשיו, כן. נקרא את המקבילה תכף, תודה. אין רע בלשטוף ידיים. היינו עכשיו בשדה, ירינו, כן? מה, קרוליין קוראת לנו ארוחת ערב, מה, כמו ברברים? לא, שטוף ידיים זה בסדר. אבל הם הפכו את זה לפולחן, סרמוני, ריטואל. ולא רק זה, הם שפטו את אלה שלא עושים את זה. בטח. ועל זה ישוע מדבר. שהיא לא שכבה ואשתו, היא לא עברה במקווה. אוקיי? בואו נמשיך. פשוט הם הקצינו. אשתך? נכון, נכון. לא הייתה במקווה, לא שכבת. אתה אמר לה עד שאתה נכנס למקווה, אני לא שכבת. נכון, אוקיי. אבל זה הקצנה, זו הקצנה. אגב, שוב, אני רוצה להחזיר אותנו חזרה, אפשר? צודק. לא, אני אגיד, לא, זה בסדר מה שאמרת, אבל לא, להחזיר חזרה, בגלל זה דוגמה קלאסית מה שהבאת עכשיו. הם מגזימים. הם, זה אנחנו. אני רוצה לעודד אותנו היום, שלא נראה אותם בתוך חלק נפרד. בדיוק, הם זה אנחנו זה הם, ולהסתכל עלינו. אוקיי, אנחנו לא עושים ריטואל, לא עושים פולחן בשטיפת ידיים. פשוט לוקחים סבון, יאללה, יש אוכל, בואו נאכל, כן? אבל מה אנחנו כן עושים בשביל להרשים אחרים? העיקרון פה הוא החשוב, אתה מבין? ישוע לא היה נגד נטילת ידיים, הוא היה נגד הפיכת נטילת ידיים למשהו שהוא כאילו מצוות אלוהים, כן? כאילו אוי ואבוי, בצורה המיוחדת שהם עשו אותה, כן? ואגב, לא כולם במשנה למשל הסכימו עם נטילת ידיים. היה איזה רב נודע על ידי הרבנים האחרים. אליעזר? כן, אליעזר משהו, כן? הוא היה גם קרוב למאמינים בישוע. בדיוק, כן. רבי עקיבא. כן. אז תקשיבו, רבותיי. יש, למשל, אני רוצה לקרוא לכם שני דברים שלדעתי די מזעזעים, כן? ביהדות הרבנית, כן? תקשיבו איך הם מתייחסים אם אני אמצא את זה. כן. לדברי רבנים, כן? וזה נמצא בברכות ג' לא משנה, במשנה, בסדר? חביבים דברי סופרים מדברי תורה. The speech, the talks, the words of סופרים, yeah, are more likened, you know, than the Torah itself. אוקיי? חמורים, סביר, כן? פיר. דברי זקנים מדברי נביאים. סליחה? You know what I mean? You need to fear more the rabbis and the זקנים than the Torah. מה זה? לאן הגענו? ואתם חייבים אבל להבין את הרקע, ודיברנו על הרקע כבר פה, בשיעורים האלה. אבל זה עוד יותר ככה. מה? אני חושב, זה עוד ככה. מה זה עוד? זה התחיל שם וזה עכשיו יותר מוקצן. כן. עכשיו זה יותר מוקצן. מלווה בקנאים וכל מיני. בדיוק, אבל תבינו בעבודת אלילים. תקרא לבייבי בשמו. רבותיי, אבל מאיפה זה בא?
זה בא מרצון להגן על עם ישראל. כי פתאום אין בית מקדש. אי אפשר יותר להרשות יותר מדי כיתות. אתה לא יכול להיות פרושי או צדוקי, לא, אם אתה לא פרושי, אם אתה לא הולך דרכן, אתה לא יהודי כבר. כי חייבים לשמור, אי אפשר יותר מדי ויכוחים. והיו גם הייתה פוליטיקה כרגיל בין היהודים, כי היה שני יהודים, 3 דעות וכו', כן? היו ריבים, צריך רק לקרוא את המשנה בשביל לראות את זה. היו ריבים. תקראו את משיחו של רבי עקיבא, כן? משיחו של רבי עקיבא, זה ספר מצוין להראות את הדברים האלה, אוקיי? אוקיי, בואו נמשיך. מה הדבר הראשון שמבדיל בין מאמין לאיש דתי? ההחצנה או ההדגשה של דברים חיצוניים על פני דברים פנימיים. עד כדי הפיכתם או לשווים או ליותר מהדברים הכתובים, מהמצוות המפורשות, אוקיי? זה דבר ראשון. דבר שני, רדיפה אחר כבוד, זה חשוב ביותר. איש דתי, שוב אני לא מדבר על דתיים שלנו, אני מדבר עלינו, אם יש לנו את הנטייה הזאת, אוקיי? זוכרים? אני חוזר עוד פעם ועוד פעם. אל תסתכלו על דתיים, תסתכלו על עצמכם עכשיו. אחד המאפיינים, איש דתי, religious spirit, כן? זה לא רק שהוא מדגיש את הדברים החיצוניים, אבל הוא גם עושה את זה בשביל לקבל אהבה, אהדה, קבלה וכבוד מבני אדם. אוקיי? בואו נראה את זה למשל. פסוק 43, תפנו לפסוק 43. אוי לכם הפרושים, כי אוהבים אתם את מושב הכבוד בבתי הכנסת וברכות שלום בשווקים. בואו נפתח בפרק י"ד, למרות שעוד לא הגענו לשם, נגיע עוד, אבל רק לפסוק אחד. י"ד פסוק 7. כי ראותו כיצד בוחרים להם המזומנים את המקומות המכובדים, אמר להם משל, כאשר מישהו מזמין אותך לחתונה, אל תסב במקום המכובד ביותר, נכון? שמא הזמין איש נכבד ממך. ומי שהזמין אותך ואותו יבוא ויאמר לך, תן מקום לאיש הזה, ואז תלך בבושת פנים לתפוס את המקום האחרון. אדרבה, כשאתה מוזמן, לך והסב במקום האחרון. תהיה עם אוריינטציה של מאמין אמיתי, לא דתי, שרוצה להרשים את כולם. אוקיי? זה עוד דבר. דבר מאוד מאוד טיפוסי שמבדיל, אנחנו מדברים על ההבדלים המהותיים, כן? בין אמונה לדת, זוכרים? We are speaking about the differences between faith and religion, religiosity, כן? אחד הדברים הכי חשובים, יהודלה, זה העמסת עולות מיותרים, putting loads. העמסת עולות, בדרך כלל לא על עצמך, אבל אחרים. תראה איך אתה נראה, אתה צריך לעשות ככה, יהודה, לא עשית את זה, כן? ותעשה ככה ותעשה ככה. עוד ועוד ועוד פרשנויות, מפרשנויות שונות, שמים עול כבד על כתפי, על שכם האנשים. גם עול עצמי, עול מוגזם על עצמך, כן. זה גם רוח דת. בטח, אני אומר את זה, כן. אני חולה בזה לפעמים. אוקיי, בואו נקרא את זה, בפסוק 46. אוי לכם בעלי התורה. אגב, זה אחרי שבעל התורה שאל אותו, אתה מדבר גם עלינו? אתה פוגע גם בנו, כן? בפסוק 46, כן? 5. בפסוק 46, אוי לכם בעלי התורה, גם בעלי התורה, כי מעמיסים. אגב, מי אלה בעלי התורה? אלה שיש להם סמכות לפרש את התורה, זוכרים? וללמד את התורה לבני אדם. מעמיסים אתם על בני אדם מסעות כבדים מנשוא, ואתם בעצמכם אינכם נוגעים במסעות גם באחת מאצבעותיכם, כן? אני רוצה שתעברו רגע למתי י"א. מתי י"א. אחד הפסוקים שהכי אהובים עליי בברית חדשה. מתי י"א. מתיו 11. אחד הפסוקים שהכי אהובים עליי בברית חדשה. פסוקים 28 ועד הסוף, בפרק 28. מתי י"א 28, ואני קורא לכם. שימו לב להבדל בין
איש דתי לבין איש מאמין. בואו אליי כל העמלים והעמוסים, ואני אמציא לכם מנוחה. קחו עליכם את עולי ולמדו ממני, כי ענב אני ונמוך רוח. תמצאו מרגוע לנפשותיכם, כי עולי נעים וקל משאי. אי אפשר לטעות. תראו איך אנשים מסוימים חיים, בין אם זה הדתיים, כשנופל להם תנ"ך, כן, 30 נשיקות התנ"ך, כן, או חס וחלילה קרה משהו, אני לא יודע מה, יש כאלה שלא מסוגלים לקרוא נייר טואלט ביום שבת, או לעשות צלחת, אבל עזבו אותם, אלוהים, הם של אלוהים, זה בסדר, הוא יטפל, כן? מה איתנו? האם אנחנו לא הרבה פעמים, או יותר מדי, תחת מסע של אשמה עצמית, putting ourselves under guilt, under condemnation, woe to me, oh, לא עשיתי את הזמן השקט, I did not do my quiet time, as I should. קראתי רק 5 דקות במקום 20 דקות. לא התפללתי היום. רבותיי, אני לא אומר לא להתפלל, אני לא אומר לא לעשות זמן שקט, זה טוב לעשות, אבל לא בצורה דתית. אלא בגלל שאתה רוצה להתקרב אליו בתפילה, כן? אלא בגלל שאתה רוצה ללמוד עליו, אלא בגלל שאתה מתגעגע לקרוא את דברו. לא בכפייה, אבל עצמית, אני כבר לא מדבר שמישהו אחר כופה עליך. הרוח הזאת של הדת, אני מבדיל שוב בין אמונה לבין דת, כן? והדבר הכי מסוכן שמאפיין רוח של דת, the most dangerous, כן? characteristic, כן? of a religious man, woman, זה הדבר הבא. בואו נקרא את זה. פסוקים 47 עד 51. בלוקאס? כן, אנחנו חזרנו ללוקאס. 47. כן, שימו תמיד אצבע שמה, כי זה המקום שאנחנו לומדים ממנו. 47. אוי לכם, כי בונים אתם את קברות הנביאים וערי אבותיכם הרגום. 48. על כן עדים אתם המסכימים למעשה אבותיכם, שכן הם הרגו אותם ואתם בונים את קבריהם. משום כך גם אמרה חוכמת האלוהים, אשלח אליהם נביאים ושליחים ומהם יהרגו וירדפו, למען יידרש מן הדור הזה דם כל הנביאים אשר נשפך מאז יווסד תבל, מדם הבל עד דם זכריהו אשר נהרג בין המזבח והבית. כן אני אומר לכם, דרוש יידרש מן הדור הזה. רבותיי, מה שמאפיין רוח של דת, וג'ק פרוסט מדבר על זה, he speaks about it, רוח של דת תמיד תרדוף את האמונה, או את השלוחים האמיתיים מאלוהים. I will say it in English, just to make sure you understood. Spirit of religious, will always persecute a fresh spirit or a fresh messenger from God. Old movement will always, as Jack Frost said, will persecute the new movement of God's spirit. כן? אני לא אומר לא לבחון את הרוחות. אל תתפסו אותי לא נכון. אין דבר כזה שקרוליין תבוא אליי מחר ותגיד לי, רמי, אני בכוונה מקצין. אלוהים אמר לי, התגלה לי בחלום, והוא אמר שאני לא צריכה להיות נשואה לריצ'רד עכשיו, אני אוכל להתגרש ולהתחתן עם האהוב שהיה לי בהייסקול, כן? אקסקיוז מי, אבל זה לא מתאים לדבר אדוני. אבל אם היא באה ואומרת לי, רמי, הייתה לי התגלות על הפסוק הזה, בוא נבחן אותו, בוא אלון, בוא תראה איך הפסוק הזה מדבר אליי, אף פעם לא חשבתי ככה, בוא נראה. ואני פתוח מספיק, אין לי רוח של דת, אני קודם אגיד לה, קרוליין, בואי נשב. ריצ'רד, תעשה קפה, בואי נשב. אני לא אגיד לה, קרוליין, את לא למדת בדאלאס תיאולוג'יקל סמינר, את לא, מי את שתגידי לי, מי אתה יהודה, מה אתה, כולה מדריך תיירים, מי אתה דוד, לא. בוא תחלק איתי, זה רוח של אמונה, כן? בוא תחלק איתי. אתה יודע מה, ריצ'רד, אני מבין אותך, אני מבין כמה אתה מתרגש, are you excited?
אבל בוא נראה בפסוק זה וזה, ואז מתחיל, לא ויכוח, אבל דו-שיח, ואז בוחנים אם זה מאלוהים או לא. אבל דתי יגיד, סוגר. דבר שמתנגד לאיך שאני עושה את זה, ביי ביי. זה רוח של דת. ואלוהים בוכה בירמיהו. הוא אומר, אני שלחתי אליכם בוקר, השכם וערב, כן? בוקר וערב את השליחים. אתם הורגים, ישוע עצמו אומר את זה, כן? במשל הכרם, זוכרים? משל הכרם, the parable of the vineyard, במתי. ישוע אומר על בעל הכרם, שזה ישוע, כן? הוא בא, זה האלוהים, סליחה, כן? שחכר אותו. ישוע הוא הגפן. לא, אבל לא בעניין הזה. לא בעניין. לא, ישוע הוא הבן שהוא שלח. בדיוק, כן. זה לא, אבל ישוע הוא הגפן בבשורת יוחנן. אני מדבר על משל הכרם, הקורם והכרם במתי, אוקיי? דומה מאוד למשל הקורם בישעיהו, אגב. שהוא אומר, את בני הם יכבדו. בדיוק, בדיוק. ואז הם רוצים לדבר החוצה והורגים אותו. בדיוק, כן, נכון? רבותיי, הכרם, אגב, הוא עם ישראל. והעיר ירושלים. האלה שחוכרים זה המנהיגים. מי שדורש את הפרי זה אלוהים. עד ששולח את הבן, כן? כי כל הנביאים שהוא שולח הם הורגים. הלאה, הם יכבדו את הבן שלי עכשיו, כן? רבותיי, זה כואב כל כך לאלוהים. אנחנו חייבים להיזהר, ולהיות תמיד פתוחים. שוב, יש לנו את הכלי הזה, תודה לאל, דבר אדוני. אנחנו לא יכולים לקבל כל רוח. פולוס אמר, תבחנו את הרוחות, צ'ק, discern the spirits, כן? חייבים לבחון, אי אפשר תמיד להגיד, או לישוע היו טלטלים בלונדינים. לא שזה חשוב כל כך או לא, כן? אבל אל תעשה מזה עכשיו קאט האלה שהולכים אחרי ישוע בלונדיני. זה לא חשוב, כן? שים את הדגש על איפה שהכתובים שמים את הדגש, אוקיי? המשפט, אהבת אלוהים וכו' וכו'. והדבר האחרון, הדבר האחרון זה בפסוק הבא, 52. אוי לכם בעלי התורה, כי אסירותם, וואי זה דבר נורא. כן. ואני כל הזמן, תתפללו עבורי, טוב חבר'ה? תתפללו עבורי כאוי ואבוי אם אני מתאים לתיאור הזה, כן? אסירותם, הוא מדבר על בעלי התורה, אני בעל תורה, אגב, מודרני, כן? מפרש עבורכם את הכתובים, עוזר לכם להבין את הכתובים, כן? זה מה שאלוהים קרא אותי לעשות. אבל אוי ואבוי לי, אם אני תוך כדי עשיית הדברים, אסירותם את מפתח הדעת. אני לא רק שאני מלמד לא נכון, אני מסיר את המפתח שפותח לדעת את הישועה שלכם, מפתח למלכות, כן? אני לא נכנס, ואני גם מונע מכם להיכנס. זה דבר הכי זוועתי. ואתם יודעים מה מוביל לזה? דת. What leads to it? To close the key to knowledge? Religiosity. Religious spirit. וזה היה הכסח של ישוע. But what does he call the key of science? Science? No, ככה מתורגם את זה. מפתח המדע. מפתח על מה? מדע, מדובר פה על הידע של אלוהים, לדעת את אלוהים. knowledge, אבל knowledge במחשבה העברית, של ידיעה של משהו אינטימי. והאדם ידע את חווה ונולד להם, כן? לדעת את אלוהים. התורה, כן, התורה, אם אנחנו לא קוראים אותה בצורה הנכונה, אם אנחנו לא מבינים את המסר האמיתי שלה, היא סוגרת. היא סוגרת, היא בלוקג', כן? היא לא מפנה אותנו למי שאנחנו צריכים באמת לפנות, למשיח, אוקיי? ובעלי התורה... the key of the conscience, kind of. כן, אבל זה ידע פנימי, זה... Yeah, but the conscience is from inside. It's what... אבל זה לא conscious, פה זה לא conscious, פה זה ידע, תיקחו את זה בהקשר, תקשיבו. כשיש איזו בעיה של תרגום, צריך לקחת את זה בתוך ההקשר, בקונטקסט, כן? הוא מדבר אל בעלי תורה, אלה שמלמדים את התורה, אלה שנותנים לעם דעת, knowledge, which will save them. Saving knowledge, כן? אוקיי? והם, בגלל הדתיות שלהם, because of the religious spirit, הם לא רק לא נותנים לעם שבא לקבל מהם,
את ה-knowledge that will save them, שיושיע אותם, הם מונעים את זה, והם בעצמם לא נכנסים. זה הסכנה הכי גדולה. ומה מוביל לזה? דתיות. דתיות יתר. למה זה חשוב ללמוד את זה? ופה נסכם. כיוון שאל חדש תחת השמש. Nothing is new. אין דבר חדש תחת השמש. כמו שהחכם באדם אמר, שלמה המלך בקהלת, נכון? קהלת א' 9. הכל מחזורי, הכל חוזר על עצמו, כן? ורבותיי, אחד הדברים לדעתי שיגרמו, וכבר גורמים, קוזים, להרבה אנטגוניזם, להרבה מתח שיוביל אחרי זה לרדיפות של ממש, ואולי לבומבום, כן? אלה הדברים האלה, שום דבר לא השתנה. כי אנחנו מואשמים על ידי הדתיים של היום, שאנחנו לא מקפידים על הדברים החיצוניים. ודיברנו על זה הרבה פעמים, על ציציות, כיפה זה לא מהתנ"ך, זקן, כן, אולי, כן, הפאות, וכו' וכו'. אני לא יודע, אין לי דעה מאוד נחרצת בזה, כן? מצידי בסדר, תעשו את זה. אבל אלה לא הדברים הכי חשובים. ותמיד יהיה המתח הזה בין הדתיות שעושה את כל הדברים שאמרנו שלא צריך לעשות, כן? שמחצינה את הדברים, מקצינה את הדברים החיצוניים, כן? וכו' וכו', לבין המאמינים נקראים לעשות את הדברים האמיתיים. אתה רואה את השכן שלך רעב, לך תאכיל אותו. אתה רואה את העיוור ברחוב, לך תעזור לו לחצות. אתה רואה את הזקנה עם השקיות, לך תעזור לה. דברים טריוויאליים שלי. האהבה, המשפט. אל תרמה בעסק שלך. אל תנאף. אל תגנוב. הדברים הגדולים. תעשה את אלה ואתה בסדר. ואל תתרברב גם שאתה עושה אותם. שלא תדע יד ימינך מה יד שמאלך. זה החלק הקשה. בשר. אמן, תדע למה? כי כולנו בשר ודם. אבל בשביל זה אנחנו לומדים. לומדים בשביל להביט. זה מראת ליבנו. יותר קל לעשות את המעשים הטובים, אבל איזה אתה כאילו מספר את זה בתור סיפור למישהו, ואתה אומר, אני למשל סיפרתי, עזרתי למישהו שבתל אביב, הלכתי וסיפרתי שגם היה רעב, לא האמנתי ונתתי לו לאכול. אז אמרתי, מה עשיתי עכשיו? אני הלכתי, סיפרתי לאמא שלי, שהאכלתי אדם רעב, ובעצם לא הייתי צריך לעשות ככה, ואני מתוך לספר לסיפור, אבל בעצם לא עשיתי טוב בכך שסיפרתי. בסדר, אל תיפול עכשיו לאשמה נוראית, אלוהים תבקש סליחה ואם סלח לך, אבל אתה לומד מזה. אגב, אני תופס את עצמי כמעט כל יום. עשיתי את זה ועשיתי את זה ועשיתי את זה, כן? זה רוח דתית. ואני לא אומר רוח פרושית, אני אומר רוח דתית. אוקיי? כולנו נופלים בזה. אבל בשביל זה אנחנו לומדים, בשביל זה אנחנו לועשים, אוכלים. פרשת השבוע מדברת על המן, דמנה. ישוע אומר אני המן. ישוע אומר אם לא תאכלו אותי ולא תשתו את דמי, אין לכם חיים. על מה הוא דיבר? על קניבליזם? לא. הוא דיבר על לאכול את דברו ומה שאנחנו עושים עכשיו. ומדברים על זה וחוזרים בתשובה בעזרת השם ומבקשים סליחה אחד מהשני בינו לבין אלוהים וכו' וכו'. זו ההליכה, זו ההלכה האמיתית, אלון. הלכה. כן. טוב.